שלום וברוכים הבאים לפרק החדש בטרריה. כי אני חדש בזה, בואו נראה, יאללה. אני אראה לכם את המערות, נחקור טיפה, נתקדם. רואים אני לא אוהב את הסרטים, זה יעזור לכם, הוא מדריך הישרדות, רואים? הוא מדריך הישרדות. בואו נראה לכם בהמשך את המנהרה, רואים פה למטה. נראה לכם, זה הדלת שמובילה לאיפה שהלכנו מקודם, אני אראה לכם. מה שאתם רואים זה ריצה מהירה שיש לי תכף נעליים, אני אראה לכם אותם עוד מעט. בואו נתקדם. פה עשיתי עוד כניסה, הנה זה קפיצה, גם אני אראה לכם מה עושה את הקפיצה הזו. זה שולחן עבודה, מה שאתם רואים, הנה זה עושה את הקפיצה, הנעליים זה נעליים, זה לא יודע מה זה עושה עוד. אתם רואים, יציאה מפה, משם, זה, בוא נפתח, נצא, נהרוג אותו. רואים חייב מזהב, קשת, מקוש, רואים איירון, בוא נחצוב אותו טיפה, ניקח טיפה את האיירון, נראה לך בהמשך איך ממיסים אותו ועוד דברים. טוב, בוא ניקח. עכשיו נחזור לשם. אני אישית לא כל כך אוהב את זה, את כל העשבים האלה. טוב, בואו נחזור למטה. נראה את המנהרה שמצאתי, בחלק חפרתי, יש לי עוד דברים. זה שיקוי חיים של מעלה לך 200, פטריות 50, זה חצים, עוד חצים לצמצם טיפה. טוב, זרקתי, לא נורא. ג'ל משיגים מסליים, גרין סליים. תכף נראה לכם אותו, או בלו סליים, בלק סליים, רד סליים, פינק סליים, ועוד כל מיני חרטות. יש גם זומבים, עיניים מעופפות, נראה לכם תכף מה הם מביאים. רואים, אתם לוקחים שיקוי, זה צריך לחכות כמה שניות עד שתוכלו לקחת או לאכול פטריה או משהו אחר. רואים, בוא נלך לשם, זה עצים ששתלתי, שם רואים, רצפתי לכם מקודם, זה קורי עכביש, זה מנהרה, בואו נראית פה, התחלתי לחקור אותה, אני לא זוכר אם סיימתי, רואים פה, שמעת קורי עכביש, ופה מה שטוב, את הלפידים אתה יכול להחזיק ביד, והם כאילו לא נכבים בתוך המים וזה, אם נגמר לכם האוויר אתם יכולים למות. פה בוא נראה אם הייתי, נראה לי שהייתי, זה הסוף. זה הסוף. טוב, בוא נחזור לשם, צד שני. בוא נלך. פה אני לא זוכר אם חקרתי, דקה. כן, חקרתי, אין כלום, רואים, היה שם קדים, אני לא טועה. מה שטוב על זה, אתם רואים, זה גרין סליים. ושוב, מצטער על האיכות של זה, יש לי תוכנת עריכה ישנה מאוד. בוא נעלה למעלה. רואים, פספסתי, קפצתי מוקדם, רואים ככה. בוא נעלה. רואים לפידים, טוב, מאוד. בואו נתקדם. שוב אני מזכיר, רואים את הריצה, הריצה זה מהנעליים, מצטער שזה טיפה נתקע, למה? אני חושב שלי ישן מאוד, דקה זה ישתחרר טיפה, דקה. מה עוד? שנייה, נרד למטה עוד הפעם. ובשביל להיכנס לתפריט הזה, לוחצים על אסקייפ. אתה יודע, קש בקצה, צד שמאל של המקלדת הכי עליון. עכשיו נחזור לשם, נרד למטה למנהרה. בואו נלך לפה. בואו נרד למטה. רואים כל זה חקר, מנהרה שמצאתי. חקרתי, בפרק הבא נחזור עם עוד דברים. זה מים, זה סקלטון, דומה על אותו עיקרון, רק שפה הוא לא יורה חצים, אני כן. רואים, 3 או 4 חצים, והוא מת. Okay. עכשיו רואים כסף, קופי, סילבר. סילבר זה כסף, והקופי זה יותר בצבע של ערד.
רואים, זה פטריות, כל פטריה מעלה לך חיים, 50 חיים. זה הבלק סליים, מה שאמרתי לכם מקודם. יש בלק סליים גם גדול, שהוא, אחרי שאתה הורג אותו, הוא יוצאים 2 קטנים כאלה. ונחזור, אופה, פספסתי. רואים שהתנפלתי. לא, אלה פטריות, ניקח אותם. בוא ניקח את רוב הפטריות, את כולם אם אפשר. בעצם אפשר, ניקח את כולם. זה רואים? זה כמו עץ, אתה מוריד את זה. עם החוטב עצים, ניקח את זה. וגם פטריות, רואים? שנאסוף הרבה. פטריות האלה טובות. אני מכין מהם את השיקוי של שמעלה 200 חיים. סליחה, יאללה בוא נתקדם. דקה. אופה, זה נו, ראיתם. ברח לי הראש. לא. בלק סליים הגדול. ביג בלק סליים. וואו. מצטער שהאיכות לא כל כך טובה. הנה יש פה גולד. פשוט המחשב שלי מאוד ישן, תוכנת העריכה ישנה. הדבר היחיד שחדש אצלי במחשב זה המשחק הזה שלא מזמן הורדתי אותו. והתוכנה שאני מקליט איתה, הפרפס. תוכנה טובה, אם מישהו רוצה לעשות, שבקש ממני, אני אחפש אותה לינק, ואני אביא לו את הלינק, או שהוא יכול לחפש לבד. כנ"ל מי שרוצה את המשחק הזה, שתח לי פרטי, הודעה, שהוא רוצה את זה, אני אביא לו לינק, או שאני אפרסם לכולם בסרטון הבא רוב הסיכויים. בסרטון הבא אני אעשה מדריך יותר בתור מדריך, נתחיל שמירה חדשה, או שלא נתחיל שמירה חדשה, איפה שזה, כאילו, ניקח את זה, נראה לכם איך מכינים איתה, או שנמשיך עם זאת, אני אראה לכם את כולה. זה למשל הקיר שיש מאחורי הבית, מה שראיתם, או הורסים אותו רק עם הפטיש. עם דברים אחרים זה קשה להרוס. בוא נעלה למעלה. מעייף כל הלימודים, סוף סוף סיימתי ללמוד, כאילו נגמר המבחנים, אני מקווה. אמור להיות עוד מבחן אחד באנגלית, וסיימתי. טוב, בוא נעלה למעלה. זה אני שונא את כל החרטות האלה. זה למשל מה שאני עומד עם זה. הלינס, 10 כאלה, אתה מכין מפלצת של עין גדולה. אני אראה לכם עוד מעט את העיניים. אופה, זה התולעת. היא הורגת אתכם, רואים? אבל עם החרב מהזהב אני הורג אותה במכה. נראה לי גם עם החרב מסילבר או מאיירון. בוא נעלה למעלה. נעלה ואופה. בופ. ולקפוץ. ועכשיו זה, הצנצנות ששמתי, זה נותן לי את השיקויים. אני לא רואה שיש לי, שזה מופיע פה. אבל דקה, איפה זה ניקח, אני אראה, אופה, הנה זה מיטה, אתה מכין את זה מ5 סליק, אתה צריך 5, את הסליק אתה משיג מקורי עכביש, זה האיירון, מה שחפרתי פה אני מטיח את זה, אתם רואים, וזה זהב, גולד, ובואו נשים אותם בתוך התיבות, רואים זה גולד, אורן, כאילו איך שחצבתי, איירון אורן, עכשיו בואו נחפש, נשים פה את האיון, רואים כסף, הכל. נחפש איפה הזהב, נשים פה את הכסף, כי אם אני מת, אני מאבד חצי ממה שיש לי, אני מעדיף לשים את הכסף, את האיון נשים, ובואו נחפש איפה הגולד, זהב. זה אני לא יודע מה עושים איתו, זה רגליים אפשר להגיד של זומבים, אני לא יודע מה עושים עם זה. זה סילבר אור, כאילו לפני שמתיחים את זה ללבנה. אוקיי, בואו נתקדם. אופה, הנה הזהב. בואו נשים את הזהב. וזה כוכבים. 10 כוכבים אתה מקבל את המנה, רואים? יש לי 20 מנה. את הכוכבים אתה משיג בלילה, אתה רואה אותם פתאום נופלים, אתה אוסף אותם. אחרי 20 יש לך את הדבר הזה שאתה מכין דברים, את הקופסה הזו. שם זה, אתה רואה כוכב סגול, אתה לוקח את זה, אוכל את זה כאילו לאכול, אתם יודעים, כמובן, ואז זה מעלה לך במנה. בוא נהרוג אותו, ירייה אחת הרגתי אותו, ראיתם מה זה? בגלל שזה מזהב. יש חומר יותר טוב מזהב, שזה מטאור,
והוא קצת נדיר. ניקח עוד טיפה, וזה תופס אתכם. פה, מה שטוב בשלוש דלתות צמודות, אתה יכול לפתוח את שני החיצוניות, אבל האמצעית לא נפתח אותך. מה אתה בא? לך, לך מפה, לא סיגור. רואים, זה יתרון. ככה זומבים לא נכנסים לי בהפתעה. אבל לפעמים הם נכנסים, אבל אני לא יודע מאיפה, כאילו מהמנהרה השנייה. נעלה למעלה, יופ, הופ, פה כבר ראינו, לא צריך לחזור למטה, אתם מסכימים איתי, נכון? יאללה, בוא נעלה. המפה הזאת, אם אני לא טועה, זה לארג' או סמול, לא זוכר אחד משניהם. זה משל הוא מוריד 7 ואני הורג אותו, אבל בשתי מכות. אין לו הרבה חיים, אני חושב 10 או 25, בסגנון הזה. ומה עוד נגיד לכם? בואו ניכנס לבית, רואים את זה מאחורה, מה שאמרתי לכם. תגידו לי גם דברים על הבית, אם הוא יפה או לא. זה מיטה, אתם הורסים אותה עם זה, בואו נחביר אותה. עם הפטיש שאתה גם הורסים את המיטה. לא נורא, כל פעם מנסים להפוך, אפשר לישון עכשיו. להשאיר מעט לילה, בואו נתקדם. מעייף. נחמד, נכון? בואו נרד למטה. נלך נערוג את הסליים הזה, המעצבן הזה. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא גם אתה, בוא אני הורג אותך, בואי, מה זה היה? נבטל לך הפעם, אבל לחבר שלך לא נבטל. ביי. טוב, נתקדם. אולי בהמשך אני אעשה גם סרטונים של המיינקראפט, ומה שכחתי להגיד, המשחק הוא כמו המיינקראפט, סליחה, נפל לי המיקרופון, הוא רק שני ממדים. המיינקראפט הוא תלת מימד כמעט, כאילו אתם רואים מהעיניים שלו. בואו נתקדם לילה, רואים אלה עצים, פטריות, דבר ראשון, מעלים לך 20 חיים, הכתומות. בואו נתקדם. זה הקפיצה הגדולה, הראיתי לכם. בואו נחזור, אולי נראה קצת זומבים. יאללה, הופה, הנה הגענו הביתה. נחזור מפה. אני שונא את זה, לא סובל את זה. לא יודע, אני פרפקציוניסט, אני לא אוהב את כל האלה, חייב שזה יהיה ישר. אתם ראיתם מקודם זה, לא סגרתי את זה, למה אני, איך נגיד, רואים איך זה מסודר פה המדרגות, סידרתי אותם לבד. וזה היה מנהרה פעם, מאוד מוזרה. ככה שזה נתקע. אני פשוט מעצבנת, אני לא מצליח להיפטר מזה, אני צריך לעבור לבנה ולהרוס את כל הירוק הזה. זה סוג של דשא שצומח מכל הכיוונים. מעצבן. זה כן, כמו שאמרתי. אתם מכין מזה שיקויים. על מה אני אראה לכם, אם יש לי פה שיקויים אני יכול להכין? לא, אי אפשר. זה טוב, מג'ל ומווד עצים. לא מבין? זה העטיפה שאמרתי לכם, שיש מאחורה, רואים? נשים... זה השולחן, נשים שולחן, כאילו, זה שולחן עבודה, שתי כיסאות, נשים למעלה. טוב, בואו נעלה, נשים אותם. הופה, הזומבים נכנסו. עוד מעט נעשה להם בית ספר, אני אראה לכם איך עושים להם. הופה, הנה, זה העין המעופפת. יש לה שם מוזר, עדיף לכם לא לדעת את השם שלה, היא מרגינה הרבה, זה מה שהיא מביאה. מזה אתה מזמן כאילו את האמא שלה, עם אמא שלה, שהאמא שלה הורגת אותך בצ'יק צ'ק, אותי הורגת, צריך במולטיפלייר. מי שרוצה לשחק איתי במולטיפלייר יכול לשלוח לי הודעה, נדבר. ועוד כמה דברים. אופה, בוא נהרוג אותו. פאק, זה 2. בוא נהרוג אותם. בוא, יא בני לב, בוא, אני ארוג את אמא. רואים, הם לא יכולים להיכנס, למה הם לא יכולים לעמוד ליד הדלת ולדפוק עליה. רק דלת פה, לא צריך עוד, העיניים האלה מעצבנות, נשבע לכם. פה תעשו רפת. זה מה שהעיקרון על המשחק.